האיבר הגדול בגופכם הוא לא הכבד או המוח. זה האור שלכם, הכולל שטח פנים של בערך 2 מטרים מרובעים במבוגרים. למרות שלאזורים שונים באור יש מאפיינים שונים, רוב האזורים מבצעים תפקידים דומים, כמו הזעה, הרגשת חום וקור והצמחת שיער. אבל אחרי פצע או חתך עמוק, האור שהחלים ייראה שונה מהאור סביבו, ולא יחזיר לעצמו את כל היכולות שלו למשך זמן מה או בכלל. כדי להבין למה זה קורה, אנחנו צריכים להבין את מבנה האור האנושי. השכבה העליונה, שנקראת האפידרמיס, מכילה בעיקר תאים קשיחים, שנקראים קרטינוצינים, ומספקת הגנה. מכיוון שהשכבה החיצונית נושרת ומתחדשת באופן קבוע, היא די קלה לתיקון. אבל לפעמים פצע חודר לתוך הדרמיס, שמכיל כלי דם ובלוטות שונות וקצות עצבים, שמאפשרים לאור לבצע תפקידים רבים. וכשפציעה כזו מתרחשת, היא מפעילה 4 שלבים חופפים של תהליך התחדשות. השלב הראשון, המוסטזיס, הוא התגובה של האור לשני איומים מיידיים, אובדן דם ופגיעה במחסום הפיזי של האפידרמיס. כשכלי הדם מתכווצים כדי להפחית את הדימום בתהליך שנקרא היצרות כלי הדם, נוצר קריש דם שמונע את שני האיומים הללו. חלבון מיוחד שידוע בשם פיברין יוצר חיבורים על האור, מונע מהדם לזרום החוצה ומהחיידקים והפתוגנים לחדור פנימה. אחרי 3 שעות, האור מתחיל להפוך לאדום, מה שמעיד על השלב הבא, דלקת. כשהדימום נעצר והמחסום שוקם, הגוף שולח תאים מיוחדים כדי להילחם בכל פתוגן שהצליח לעבור פנימה. אחד מסוגי התאים החשובים האלה הוא תאי הדם הלבנים, שידועים כמקרופגים, שאוכלים חיידקים ורקמה פגועה באמצעות תהליך שידוע כפגוציטוזיס, בנוסף לייצור גורמי גדילה כדי לעודד את הליך הריפוי. ומכיוון שהתאים צריכים לנוע דרך הדם כדי להגיע לאזור הפגוע, כלי הדם שהתכווצו מקודם מתרחבים בתהליך שנקרא הרחבת כלי הדם. שלב הסגסוג מתחיל בין 2-3 יומים אחרי הופעת הפצע, שבו תאי פיברובלסט מתחילים להיכנס אליו. בתהליך של השקעת קולגן, הם יוצרים חלבון סיבי שנקרא קולגן באזור הפצע, וכך נוצרת רקמת אור חדשה המחליפה את חלבון הפיברין הקודם. כשתאים אפידרמיים מתחלקים כדי ליצור מחדש את השכבה החיצונית של האור, הדרמיס מתכווץ כדי לסגור את הפצע. לבסוף, בשלב הרביעי של הבנייה מחדש, הפצע מבשיל כשמשקעי הקולגן החדשים מסתדרים מחדש ומומרים לסוגים ספציפיים. באמצעות התהליך, שיכול לקחת יותר משנה, כוח המתיחה של האור החדש משתפר וכלי דם וחיבורים אחרים מתחזקים. במשך הזמן, הרקמה החדשה יכולה להגיע ל-50-80% מהתפקוד המקורי שלה, בהתאם לחומרה של הפצע המקורי או לתפקוד עצמו. מכיוון שהאור לא מחלים לחלוטין, הטיפול בצלקות עדיין מהווה בעיה קלינית משמעותית לרופאים ברחבי העולם, ולמרות שנעשתה התקדמות משמעותית בהבנת תהליך הריפוי, הרבה שאלות חשובות עדיין נותרו ללא מענה. לדוגמה, האם תאי פיברובלסט מגיעים מכלי הדם או מרקמת האור שסמוכה לפצע? ולמה יונקים מסוימים כמו איילים מרפים את הפצעים שלהם בצורה יותר יעילה ומלאה מבני אדם? מציאת תשובות לשאלות אלו ואחרות תוכל לעזור לנו לרפא את עצמנו כל כך טוב שצלקות יהיו זיכרון רחוק. אם למדתם משהו מהסרטון, שתפו אותו עם מישהו. הסקרנות מדבקת.